שאנחנו רגילים לשמוע על המצלמות האלה בהצלחות הגדולות. כשהן מפצחות פשע מזעזע. רק דבר אחד הוא לא הביא בחשבון. מצלמות האבטחה תיעדו כל צעד שלו. פותרות תעלומה פלילית. כזה פעילות צילומים. באמת מגיע להם שפו. ומסיימות מצוד שכל המדינה רק מחכה לסיומו. גילויים דרמטיים על פרשת האונס המחרידה. אבל המצלמות הללו שמפוזרות בכל פינה יכולות לעקוב גם אחרי אזרחים תמימים ומערכת כזו שכבר נמצאת בשימוש המשטרה ללא היתר או חקיקה כבר הצליחה לסבך אזרחים שנכנסו בדרך לא דרך אל המאגר המשטרתי. שמע סיפור, פה בטיילת איפה שאנחנו עומדים, לפני כמה שנים, שישי בערב, שוטרים עוצרים רכב לבדיקה, כביכול בדיקה שגרתית. השוטר מריח ריח חזק של מריחואנה, עושים חיפוש, מוצאים כמה עשרות גרמים ושלושה טלפונים סלולריים, משם זה מוביל לכתב אישום. מה מתברר בבית משפט? לא כל כך אקראית הייתה הבדיקה. מתברר שמערכת עין הנץ שהייתה מוצבת טיפה יותר למעלה, קלטה את הרכב, נתנה התראה מודיעינית, ולכן עצרו את הרכב לבדיקה. המערכת סורקת את לוחית הרישוי ומזהה שהייתה במיקום חשוד, ולכן היא רומזת לשוטר שכדאי לו לשים עין על המכונית הזו. אם רוצים לעשות בדיקה לסמים, צריך חשד סביר שנוגע לסמים, שהוא עדכני, אבל באותו מקרה לא היה את זה. אז מה עושים? עוצרים את הרכב כביכול לבדיקה אקראית, ככה מלבינים את הסיפור של עין הנץ, ואז השוטר אומר שהוא הריח סמים. המשטרה בעצם פיזרה מצלמות עם יכולות מאוד מאוד משמעותיות בכל כבישי הארץ. מצלמות מעקב. הפרטיות שלנו חשופה. אנחנו באח הגדול. מערכת עין הנץ נכנסה לשימוש המשטרה לפני כעשור. מערכת ה-LPR מצלמת את לוחית הרישוי, שולפת ממנה את המספר ומכניסה למערכת את המיקום של המכונית. היא מאפשרת למשטרה למעשה לדעת היכן נמצא כמעט כל אחד מאיתנו, ולא רק שהמערכת פועלת בזמן אמת, המידע שהיא אוספת נשמר במאגרים, ולמעשה כל אחד מאיתנו משאיר שובה לקוות כמו אמי ותמי עד היום שבו יחליטו במשטרה לחפש אותו. אם אני אלך ברחוב ותגיד לי, תשמע, תן לי את הטביעת אצבע שלך לכל אחד מאיתנו, לא, למה שאין לך את הטביעת אצבע שלי? מי שומר את הפרטים שלנו? מי שומר, מי יכול לקחת את הפרטים שלנו? האם חלילה אפשר לגנוב את הפרט הזה? אנחנו סומכים על המדינה, אנחנו יודעים שהרי הכל דלף. הפרטים של תעודות הזהות וכו. זהותון. כן. אנחנו בדקנו מה קורה כשעובדי מדינה וגם שוטרים מחפשים באופן פיראטי ולא חוקי במערכות שכבר יש להם היום. מצאנו שוטרים שמחפשים על גרושות שלהם. מצאנו עובד בביטוח לאומי שמחפש על חברות של הבת שלו בצופים. עכשיו תחשוב כמה זה מפחיד כשיש להם את כל המקומות שהיית בהם לזמן בלתי מוגבל אחורנית. הוא יכול לדעת לפניך שאשתך בהיריון כי הוא רואה לאיזה רופא היא הלכה. והשאלה הזו היא מה שמטריד יותר מכל את ארגוני זכויות האדם וחופש הפרט, כשהממשלה מתכננת להסדיר לדרישת בגץ את השימוש במערכת בחקיקה. שימושים אלו מאפשרים למשטרה להתחקות אחר זהותם ומיקומם של חשודים לצורך גילוי ומניעת עבירות ומילוי תפקידי המשטרה בשמירת הסדר הציבורי והגנה על שלום הציבור וביטחונו. עד היום, בעצם לכל אחד מאיתנו יש חזקת חפות. מערכת עין הנץ משנה את כללי המשחק ומאפשרת למשטרה לאסוף את נתוני המיקום של כל אחד מאיתנו ברחבי הארץ, בכבישי הארץ, בלי שעשינו שום דבר. במשטרה ביקשו מהממשלה בחודש שעבר להכשיר יחד עם עין הנץ גם מערכות לזיהוי פנים, ולמעשה לייצר רשימת שמות ומיקומים של כל אחד מאיתנו במקומות ציבוריים. אתה מזוהה למעשה במערכת, ועכשיו כבר אתה יכול לנסות להתחיל לאתגר אותה עם הסתרות, עם זוויות, אוקיי? גם מלמטה וגם מלמעלה. זוויות מאוד חדות. טכנולוגיה שם, הרגולציה לא נמצאת. מה שהמערכת הזאת עושה למעשה, היא סורקת את כל הפרצופים. כל פרצוף שנמצא ברשימה של הפצצות המתקתקות, נקרא לזה, זה ייצר ישר אלרט. כל השאר, המידע נמחק מיידית.
עופר רונן מחברת קורסייט פגש אותנו בשבוע שעבר להוכחת יכולת. מבחינתו, המערכת שלו, שכבר פעילה במספר מקומות בעולם, יכולה לשמש כבר מחר את המשטרה עם החוק יתיר זאת, והיכולת של המערכות הללו כיום פשוט בלתי נתפסת. אנחנו ממש לא צריכים הרבה מהפנים בשביל להיות מסוגלים לזהות את החשוד. המצלמות מסוגלות להתגבר גם על מסכות וחיסויי פנים. שוב, דרך קסדה של אופנוע, אנחנו רואים איך המערכת מסוגלת לזהות. אנחנו כולנו מכירים מהסרטי ג'יימס בונד, שמישהו מצלם לך את הפנים ושולחים את זה, ואז רואים בדרך כלל איזה פרוגרס בר איטי כזה, והוא עושה כל מיני טריאנגולציות על הפנים שלך. אז זה לא. היום מדובר ברשתות ניורונים, מדובר בבינה מלאכותית, היא מחפשת בכל פרצוף את הייחודיות שבו. מערכות כאלה יכולות לשמש כתחליף לדרכון או לכרטיס, למשל, לדעת מראש מי מחזיק בכרטיס למשחק כדורגל, לוודא שהוא לא מפגע או מורחק מהאצטדיון בגלל עבירות אלימות, ולאפשר לו להיכנס ליציאה בלי לעבור בדרך בשום תחנת ביטחון או ביקורת. כל מצלמה יכולה לזהות עד כ-50 פרצופים בשנייה, ככה שמצלמה או שניים בכניסה לשער באצטדיון אמורות להספיק. נשמע פנטסטי, אבל שוב, מה קורה עם המידע הזה? איפה הוא נשמר? תראו כמה קל המערכת לזהות אותי בצילומים שצולמו בעבר ברגע שהפרצוף שלי נכנס למאגר. פה יש לנו סרטון של אתמול מהחדשות. אתה, בגלל שאתה נמצא ברשימת חשודים, אז הפנים שלך מזוהות, ובהמשך, כשמישהו יתקרב והפרצוף שלו יהיה מספיק גדול כדי שנוכל לזהות אותו, המערכת למעשה מטשטש את הפנים של כל שאר האנשים בקהל. קח את המקרה הבא. המשטרה חוקרת אותי, לא משנה מי, פלוני, אלמוני. לא פלוני, אני. אותך. אתה נחקר. ואומרים המשטרה, וואלה, מה נקודות החולשה של טל? בוא נראה מה נקודות החולשה של טל. בוא נראה איפה הוא מסתובב. הוא נכנס פה לאיזה בית, מעניין. מה זה הבית הזה? יש לו שם חבר? יש לו שם חברה? ומפה להגיע לכל מיני תרגילי חקירה שלא צריך הרבה דמיון, מאוד מהר אפשר בעצם להפיל אדם. ועכשיו השאלות הלא פתורות. מי יכול לגשת למידע הזה? האם כל שוטר שחושד ששרטת לו את המכונית יכול לעקוב אחריך בשתי לחיצות כפתור? ומה קורה כשמדובר במידע רגיש? מקומות שלא היית רוצה שלמשטרה או לשלטון, אם עוד יש הבדל ביניהם, יהיה את המידע שביקרת בהם. הצעת החוק, כמו שהיא מנוסחת היום, יכולה לאפשר למשטרה, לדוגמה, לעקוב אחרי מפגינים שנמצאים בדרכם לאיזושהי הפגנה, ויש לגביהם איזשהן חשדות אמורפיים להפרת סדר כזו או אחרת. זה בעצם מייצר תמריץ לכל אחד מאיתנו בעצם להישאר בבית ולא לעשות איזשהו משהו שעלול לסבך אותו. כשהתפוצצה פרשת פגסוס, אנשים נבהלו. כשלוקחים לך את הפרטיות, אתה לא יודע איפה זה יכול לפגוש אותך. אפשר לסמן אנשים. אפשר לעשות היום רשימה של אנשים, לדוגמה, מי הלך להפגנות בעד או נגד, לא משנה עכשיו, מדיניות הממשלה. אנחנו רוצים לחיות במדינה כזאת. איפה זה נשמר? מערכת עין הנץ של מצלמות הכבישים פעלה שנים ללא הסדרה, ועכשיו, לדרישת בגץ, המשטרה נדרשת להסדיר את השימוש באופן מיידי. בחודש שעבר, הצעת החוק להסדרת עין הנץ שגיבשה המשטרה הוצגה לממשלה, יחד עם השימוש במערכות זיהוי הפנים. שם, השרים, אחרי פרשת פגסוס, סרבו להעניק למשטרה את הכוח הזה. שרים, אגב, אמרו לנציג המשטרה כי הנושא חשוב והטכנולוגיה הכרחית, אבל לאור מקרה העבר הם חוששים שלא יהיה פיקוח על השימוש במצלמות הפנים, והם יוכלו לשמש גם אחר מעקב, למעקב אחרי אנשים ולשימושים אחרים. כן, השרים לא סומכים על המשטרה של שבתאי, וגם קושרים את זה לדברים משפטיים שמתנהלים. כן, כשזה נוגע לפוליטיקאים ולא לאיזה משתמש בקנאביס, זה הרבה יותר מעניין אותם. הצעת החוק לשימוש במערכות צילום מיוחדות נמצאת כעת בהכנה לקריאה שנייה ושלישית בוועדה לביטחון לאומי, כרגע בגרסה הרזה של מצלמות עין הנץ בדרכים בלבד. זהו כלי עוצמתי ללוחמה בפשיעה, אבל גם תחילתה של בנייה מסודרת של מאגר מידע בהיקף חסר תקדים שמאיים על הפרטיות של כולנו.